בנות, אתן זוכרות את הגבר הכוסס שהגיע אליי ועשיתי לו בנייה? אז זה החלק השני של הסרטון, הוא חזר למילוי. אני רואה פה שזה נשבר. טל, מה קרה פה? באמת, אתה יכול להוריד רק את המסכה שישמעו אותך? באמת גם מתוך הצלים. אוקיי. פה אני רואה שזה בסדר, הכל בסדר. היום אנחנו נעשה קצת משהו שונה על מנת לקבל מראה יותר טבעי, כי אנחנו לא יכולות לשכוח שהיד היא יד גברית יותר ולא יד נשית, לכן צריך לעשות את זה במראה הכי טבעי שיש ולהיפטר כמה שיותר מהלבן הזה. תראו איזה יופי של צמיחה נהייתה לו. אז יאללה, אנחנו מתחילים. אז מה שאני עושה, אני משייפת ומתחילה כבר לקצר מעכשיו. אנחנו נקצר אותה, אל תדאג. פשוט אני לא רוצה חלילה לפצוע אותך. אני עובדת עם ראש שיוף קרחת, אבל אני לא מתקרבת יותר מדי כדי שזה לא ייפצע, ואני אקצר יותר גם עם הפצירות. אני אראה לכם עם איזה פצירה אני מקצרת, שהיא מאוד מאוד דקה והיא נכנסת לי כל כך יפה שאני יכולה לקצר. וטל, עשיתי, למי שלא יודעת או מי שלא ראתה את הסרטון, עשיתי לו בנייה באקריל, לא בג'ל. אתם יכולות לראות, תכף אני ארים את האגודל, שזה כל כך דק שזה נראה לגמרי טבעי. כל הזמן אני חושבת על זה שזה גבר וזה לא אישה, כי אם זה היה אישה בנייה לכוססת, אז יכולתי לעשות את זה קצת שונה, וגם עשיתי שונה, יש על זה סרטון ביוטיוב. ומכיוון שזה גבר והוא לא רוצה שידעו שיש לו בנייה, אלא באמת מראה יותר טבעי, אז אנחנו צריכות לעשות הכל כדי שזה ייראה טבעי. אני מורידה ממש עד כמה שניתן. כל החלק של הטיפ זה החלק הלבן, כדי שלא יראו את הרואה טל, ואני עוד אכנס עם פצירה. אתה זוכר שאמרת לי, מה עם הלבן הזה, לא יראו אותו? אמרתי לך, אל תדאג. הנה הלבן, אתה רואה? זה החלק של הטיפס, וכל פעם אני מקצרת ומקצרת, עד שזה ייעלם לגמרי, החומר יהיה על שלך, ואז אנחנו גם נוכל להסיר את הכל, ויהיה לך את הציפורניים שלך, שהם ערכו. הנה החלק הלבן של הטיפס, מורידה אותו עד כמה שאני יכולה. כמובן אחרי זה אני אכנס עם פצירה קצת יותר. ופה אני אעשה לו השלמה. אני אראה לכם איך אני עושה השלמה, למרות שיש סרטון על זה גם ביוטיוב, למי שרוצה לדעת. אני מראה בסרטון איך אני עושה השלמה של ציפורן. עכשיו אני אעשה לו טיפה מניקור, סדר לו את זה קצת יותר יפה, ואז אנחנו נתחיל בעבודה. בנות, אני עובדת עם הגלילים הירוקים ועם הפצירה הירוקה, ואותו סוג, זה מדהים. אני אעשה על זה סרטון בהמשך ואני אסביר לכם בדיוק מה זה, מה המינוסים של זה ומה הפלוסים של זה, ואם אני מרוצה או לא, אז אתם תוכלו לראות. אני פשוט משתמשת בזה כבר הרבה מאוד זמן כדי לגבש חוות דעת ולהגיד לכם בדיוק. הגלילים הירוקים, גם העליתי לכם סרטון על זה, שהם מדהימים, זה כמו מסאז' ללקוחה, הם לא מרגישים שום דבר, ממש תענוג לעבוד איתם. גבר טיפה יותר רגיש, או יותר נכון, הרבה יותר רגיש מאישה, לכן כל דבר לא נעים לו. אישה עוד יכולה לסבול, אתן יודעות את זה, אז לכן העבודה מול הגבר היא קצת יותר עדינה, כדי שהוא באמת לא ירגיש משהו לא נעים. מה שאני עושה זה טבילה ולא כדורים, כי אין צורך בכדורים.
אם זאת הייתה כוססת, כן הייתי שמה כדור אחד. לגבר אני עושה טבילה פעם אחת, משייפת טיפה וטופמט, על מנת שזה יהיה הכי טבעי שיש, כי אין לי פה פחד שמשהו יישבר לי, כי הציפורניים יהיו קצרצרות מאוד, אני צריכה רק כיסוי למעלה. אז אני אבחר לעשות טבילה פעם אחת על כל הציפורניים. כדי לתקן את הציפורן אני לוקחת כדור אקריל, מורידה ממנו את הנוזלים ומניחה פה במרכז. חשוב שהכדור יהיה מעט יותר יבש ולא רטוב לגמרי, כדי שהוא לא ינזל לי. ואז אני מניחה אותו ומשחקת איתו כמו פלסטלינה. אז אני מתחילה לשייף ומורידה את האובי של האקריל הקודם בקצה פה. אתן רואות, ממש מראה טבעי. ואז עם המכונה כמה שיותר תקצרו, למרות שיש גם פצירה. אני פשוט אעשה לכם את העבודה יותר קלה עם המכונה, כמה שתצליחו להוריד. אז אני משאפת, לא לוחצת חזק בקטיקולה, לוחצת קצת יותר חזק פה בקצה החופשי. פה אני רוצה להוריד את העובי של ההתחלה. ובצורה מעוגלת אני משייפת. חלש, קצת יותר חזק וחזק בקצה. ולהוריד, שיהיה לכם קל עם הפצירה, לא הרבה להיכנס ולשייף. אני מרימה את הראש קרחת קצת יותר למעלה, כדי שפה זה לא ייגע באור ויחאיב. תניח עליי את הציפורניים, טל, תניח עליי את הציפורניים, זהו. אז ככה, אני עובדת עם שתי פצירות, אני עובדת עם הירוקה והוורודה, אני יכולה להיכנס קצת יותר, כי היא נורא נורא דקה, ואז אני יכולה ממש להיכנס גם בצדדים, בקירות, גם פה אני יכולה להיכנס הרבה יותר מהר. ועם מגי כמובן אני מחליקה הכל. תראו, טבעי לחלוטין. תראה טל, נכון? לגמרי. מורידה, מורידה כמה שאפשר את הלבן של הטיפס. ואז נכנסת עם הוורודה ומורידה עוד. ממש ציפורן טבעית של גבר שלא רואים שיש לו משהו, גם לא חומר. מדקקת. אין לי כאן פחד שזה יישבר. אז אין שום פחד לדקק יותר. אני הולכת לעבוד עם טופ מט. ואני אראה לכם עוד משהו שאני עושה במילוי. יצא מהמכונה, אני מנטרלת, והפעם אני רוצה להוריד גם את השכבה שהיא בעצם מת. אם אתן רואות,
זה הפך להיות מט, ואני רוצה את זה יותר מט, אז אני משתמשת בבלוק, זה בלוק מאוד מאוד עדין, שהוא מתאים לשימוש הזה, הוא לא מוריד לי את הטופ, הוא רק מוריד ככה בעדינות, אבל החומר עדיין יהיה על הציפורן, אתן רואות? ואז בעיניי זה נראה הרבה יותר טבעי מזה, אתן רואות? כי זה פה טיפה בוהק, וזה גם משהו קצת הפריע לטל. אז כאן זה לגמרי כבר לא יהיה לו, ובאמת שלא תחששו, כי זה לא מוריד את החומר, רק מטשטש את השכבה העליונה. תראו איזה יופי זה נראה, לגמרי.